יש דעה אחרת, זה פסול. אני פונה לראש הממשלה, שהוא יכול הכל. הוא מלך. בבקשה, לא לסגור את הערוץ. זה לא ספין, איום הסגירה מרחף מעל ערוץ 20 על 150 עובדיו, ואת המפעל החשוב הזה אפשר להציל. הכדור נמצא במגרש של ראש הממשלה ושר התקשורת, שצריכים להוריד את המשקולות הכבדות שרובצות על כתפי הערוץ, כדי שישקיע את זמנו ומרצו בתוכן, בחדשות, בעשייה עיתונאית, ולא בתשלומי כנסות ועודף רגולציה. אנחנו לא לוקחים כסף של המדינה, אנחנו רק משלמים למדינה מיסים. אין לכם שום זכות להתערב בתכני המערכת שלנו. הגיע הזמן שב-2017 לא תהיה רגולציה על כלי תקשורת. ערוץ 20 לא מבקש שקל. אנחנו מבקשים בסך הכל ליישם את החלטת מועצת הכבלים והלוויין לפני שנה, לאפשר לערוץ 20 לשדר חדשות. נדמה לנו שהקול שערוץ 20 משמיע הוא קול חשוב בתקשורת הישראלית. חשוב להשמיע אותו, וחשוב שמועצת הכבלים והלוויין תיישם את ההחלטה שלה. שום ערוץ בישראל לא מעיז לדבר אף מילה על הצד האחר של ארץ ישראל, על הקולות האחרים. יותר מ-200 עובדים וצופים של הערוץ הפגינו היום מחוץ למשרדי הממשלה בתל אביב. אנחנו רוצים לא רק להמשיך את קיומו של ערוץ 20, אלא להסיר את הממשלה בתור עורכת ראשית על תכנים של כלי תקשורת. יש חוסר איזון כזה בולט בערוצים המסחריים, בערוצים שקיבלו הרבה כסף מהמדינה או שממומנים על ידי המדינה, אז תנו קיום גם לערוץ פרטי אחד, שדרך אגב הרבה יותר מאוזן מהערוצים האחרים, מכיוון שאתם יכולים לראות בוגדים כמו יריב אופנהיימר וכמוני משתתפים ביחד בפאנל. הפגנה ספונטנית עם הרבה כאב וחשש גדול לעתידו של הערוץ, שמשמיע קול אחר וחשוב בתקשורת הישראלית. ממשלה לאומית שלא מצליחה למנוע את סגירת ערוץ 20, או שהיא לא יודעת למשול, או שהיא לא לאומית. ולכן אנחנו נפעל בכל כוחנו להאיץ את הטיפול בעניין. מכאן אני קורא לראש הממשלה ולשר התקשורת, תפעלו מיד לטפל בזה. זה לא עניין של ימין או שמאל. גם חברי כנסת ממפלגות האופוזיציה קראו היום לראש הממשלה לפעול בנחישות, ולא רק בדיבורים, כדי שערוץ 20 ימשיך לפעול. סד הזמנים קצר, והמלאכה להצלת הערוץ מרובה. המינימלי שיש לערוץ הזה, עם הגודל הקטן שלו, הרייטינג שלו, הוא ענקי באופן יחסי. ענקי.